היא נושמת בין קווים נסתרים, בין רוחות שמציירות גבולות על אדמה שאין לה מנוחה, שכבה על שכבה של זיכרונות דהויים וסודות שנשמרים בין האבנים השותקות. פניה נחקים מחדש בכל זריחה, כמו צללית מתוחה על קנבס ישן, רגע בהיר שמתנמר שבירת האור על קירות שמכסים את פצעי הזמן. בכל צעד ישנה השאלה, אולי לחישה בקולה מדי, מי עד שתעמדי כך באורח חשוף, מי עד שתשרדי את כל הרוחות הנושבות. והיא ממשיכה לנשום, לעבור בין חלום לזיכרון.